מה קורה חברים, ברוכים הבאים לסרטון חדש בערוץ שלי, בסרטון של היום, כמו ביום, כל יום חמישי אנחנו נפתח את הפרסים שלנו. השבוע אני סיימתי אליט 3, לא הלך להכי טוב בעולם, אבל בסדר, נתגבר על זה. זאת הקבוצה שאני מאוד מקווה לבנות לסופה, שאני מאמין שכן יהיה לי כסף אליה, מסי, אמבפה, ניימר, דיונג, דמבלה, סיסוקו, עדר מיליטאו, ורן, אריולה, סמדו ומנדי, כמובן שזה יעבור ל-4-2-3-1 או ל-4-4-2, מה שיבוא לי, או ליהלום, אבל לרוב הזמן אני אשחק את ה-4-2-3-1 או את ה-5-4-1 שלי. כמובן, אנחנו נתחיל מיד את הפרסים. אני שנייה רוצה לעבור על ה-Team of the Week של השבוע. בוא נראה, ה-Team of the Week של השבוע, מה יש לנו? פה יש לנו את גונדוגן, הארי קיין, לבנדובסקי, ויינלדום שהוא הכי שימושי, פיאניץ', קיילונה, ואז לוקה דין. וזהו, נכון, וזהו, זה הכי שימושיים שיש לנו פה. אז זה הארי קיין, לבנדובסקי, גונדוגן, ויינלדום או פיאניץ'. זה הכי שימושיים שיש לנו פה. חברים, שנייה לפני שאני מתחיל את הסרטון, אל תשכחו לתת בלייק, בסאב ולהפעיל את הפעמון, זה ממש ממש חשוב. אנחנו מאוד מאוד מתקרבים למטרות, לאט לאט ובדרך בטוחה. כרגע אנחנו על 25,000 רשומים, בואו נגיע עד סוף שנה ל-40, אני סומך עליכם, ואל תשכחו לעקוב אחרי באינסטגרם שיופיע פה למטה. פה. יאללה, בואו נתחיל. טוב, אז כמובן שקודם נלך לפרסים של הרייבלס, נראה לי שהפעם אני אקח פשוט קוינס, כמה קוינס זה? 42,000 שאני לצערי, אני צריך את הקוינס, אני צריך את הקוינס הפעם, אני יודע שזה יפגע בי ברמות שאין חבילות וכאלה וזה, אבל אני צריך את הקוינס הפעם לברן, אין לי כסף לקחת עליו הימור, אז כמובן שאני אקח את הכסף לברן, שאני די מתקרב אליו, אני מאמין שעם ה-70,000 שאני אקבל עכשיו יהיה לי כסף כבר להביא אותו, ועם טיפה מזל אני אולי צריך להביא שואל יותר טוב. אז כמובן פוד צ'מפיון, סיימנו השבוע אליט 3, לא הלך לי כל כך טוב, אני מקווה לשפר את זה שבוע הבא, אבל המטרה שלי השנה הזאת, שלא משנה מה קורה, אני לא יורד מהאליט, גם בשבוע הכי גרוע שלי אי פעם, לא לרדת מהאליט. אז בואו נראה. 3 שחקנים לבחירה, 3 שחקנים אינפורם, חבילה אחת של 100,000, 70,000 ו-2,000 נקודות, שכמובן מבטיחות לך את הוויקנד ליג. ויאללה, בואו נראה, 3 שחקנים לבחירה. טוב, מי אני צריך? ויינלדום הלוואי, לבנדובסקי, חילוף לא רע בכלל, מי יודע, שמפיאניץ', גונדוגן וארי קיין. אחד מהחמישה האלה, אני מבסוט, אני לא אומר מילה. בואו נראה בחירה ראשונה, בבקשה משהו שיעזור לי. קיילור נאבאס, בכלל לא יפה, גונדוגן! לא רע בכלל, גונדוגן, לא רע בכלל, לבחירה ראשונה. אפילו נאבאס יש פה, לא רע בכלל, גונדוגן. ניקח אותו, אולי יעזור לי שם ב-CDM. יפה, התחלנו לא רע, מאוד מפתיע האמת. עם המזל שלי, מאוד מאוד מפתיע, אולי יהיה לנו פה משהו טוב בשאר האדומים, יאללה. נעשה... רגע, מה השעה? 11:30, אנחנו עכשיו ב-11:30. בחירה שנייה לאדומים. משהו טוב, משהו טוב, משהו טוב, משהו טוב, משהו טוב. אוקיי, זה כבר לא משהו, זה כבר יותר משקף את המזל שלי. ניקח אותו. הכי אול אראונדר שאני רואה פה, והקלף אחרון, בבקשה, EA. ויינלדום, קיין, לבנדובסקי, אני יודע שלא כזה מגיע כי אני סיימתי דווקא אליט 3, אבל בבקשה, משהו שיכול לעזור. חברים, תראו את החולצה, איזה חולצה מגניבה. ולא לשכוח, משהו חשוב שאני רוצה שתרשמו לי למטה. תרשמו לי למטה מי שחקן יותר טוב לדעתכם ולמה, מסי או רונלדו. תרשמו לי למה, זה מאוד מעניין אותי. נראה מה רוב הקהל שלי אוהב. ובחירה אחרונה, אדום אחרון כמובן, עוד פעם גונדוגן, חבל שלא לקחתי את קיילור נאבאס. ניקח את אקונה, הוא נראה LB לא רע בכלל. עוד שריצ'ב, בוא נראה מה לוז איתו, 4 וויק פוד, 3 סקיל. כמה סיום 83, לא מספיק טוב. ניקח את אקונה, בסדר. סבבה, גונדוגן באדומים. אנחנו מתקדמים מהמזל שלנו, שבוע משבוע, יצא פעמיים, חבל שלא לקחתי את נאבאס, אבל לא יכלתי לדעת שיצא עוד פעם גונדוגן, ובוא נלך לחבילה, חבילות, יותר נכון. יאללה,
215,000 קוינט, מבסוט, כמובן חבילה של 100,000 וחבילה של האינפורמים. בבקשה EA, שלחו לי מישהו שיכול לעזור לי מבחינת קוינטס, ממש מה שיעזור לי. פליז, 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 יאללה, 3, 2, 1, ו... חבילה של 100,000, בבקשה, לא יודע, ווקאוט, לא ווקאוט, מישהו שיעזור לי. אוקיי. לא ווקאוט, אבל זה נראה לי אינפורם. זה אינפורם. כן, זה אינפורם. זה כבר עוד 10,000, זה סבבה. ואולי בפנים יהיה איזה מישהו 85, 86. לא נראה לי 86, לא הגיוני, אבל מישהו שיעזור לי, אני מקווה מאוד. בוא נראה בפנים. מרסלו! הוא שווה משהו? יפה מאוד! יפה מאוד! מרסלו שווה קצת אם אני לא טועה, זה אולי מספיק כסף להביא דרשטגן. וואו! יפה מאוד! מרסלו זה נחמד, אני מבסוט. שתבינו כמה מזל שלי רע, אני ממש מבסוט על זה, אני כאילו ממש ממש שמח. קאפה לא שווה כלום אם אני לא טועה, נכון? קאפה... וואי, 5,000, יפה. לא יודע להגדיר איזה חבילה טובה, אבל אני מבסוט. לא, אין איזה משהו מיוחד. אני מבסוט, כמובן. וחבילה של האינפורמים. זה יהיה מספיק כסף להביא דרשטגן, וזה מה שרציתי בעצם. ולא אריולה. אז עכשיו חבילה של האינפורמים, חבילה אחרונה. נקווה למשהו יוצא דופן. אבל אני לא מאמין. יאללה, חברים, חבילה אחרונה. 3, 2, 1, ואל תשאלו למה אני עושה את זה, זה סתם אמונה תפלה. יאללה, פתחנו. פתח ליד כמובן. ווקאוט. ארגנטינאי, זה בטח הקונה, לא? כן, 84, הקונה. זה אומר שלא יכולים לקבל לא את ויינאלדום, לא את גונדוגן, לא איזה שחקן מיוחד, זה בטח יש 3 קוצלים. אבל בסדר גמור. לא ציפיתי אחרת, סבבה, סבבה, אנחנו מתקדמים מהמזל, צ'ריצ'ב גם נחמד, אנחנו מתקדמים לאט לאט עם המזל, צ'ריצ'ב גם איזה 10,000, אם אני לא טועה, קונה גם בטח אותו דבר, 10,000-20,000, כן, כמו שחשבתי. וזהו, לא רע בכלל, סבבה לגמרי, כי הכי חשוב שיש לנו כסף להביא את מי שרציתי, זו הייתה המטרה של הפתיחה הזאת, שיהיה כסף להביא גם את ורן וגם איזה דרשטגן שיעזרו לי, כי זה ממש ממש חשוב, השוער, ופחדתי שאני אתקע עם אריולה. אז זאת הקבוצה שלי לסופש הקרוב, אני מקווה מאוד שילך לי. חברים, לא לשכוח, לרשום לי מסי או רונלדו, מי אתם מעדיפים, לא לשכוח לתת בלייק ובסאב, וזהו חברים, נתראה בסרטונים הבאים, יאללה ביי.